סלים מכיר את כל הארץ, הוא מכיר. עמוס! Yeah, baby, you exciting? On the way to Big Fire. מה, לא ראית את כל העשן? ראיתי. Fox Fire. זה משוגע. איפה המיוזיקה? לדעתי לא היו נפגעים. אבל הפעמדק במקום, מבקש. כן, אבל יהיו כמה דברים... שריפות עשן, ספירציה. לא שיורטט לי. ימינה או... איפה אתה? תראה מה זה, אי הרבינוסוס. אל תגיד לי גם את דן הם רוצים עכשיו לדבר. דן מבין? כן. אני לא יודע, מעניין. לא, עכשיו דיברו עם דן. שמע, גם יש את האירועים הרגילים, תחשוב. 12 שומר. מי קורא לאיילון? קורא לאיילון. דן 12 ראשון. דן 12 לחולון קרייתי, יש שם את איילון 46 מבקש נתן לקונטר נשימה. בעיקר הפקקים פה בבני דרים. אנחנו בדרך, אחרי לנו בצלח. בסדר, דן 12 לפנות את הקשר, יש לי אירוע גדול. דן 12 לפנות את הקשר. איילון 24. 24 אני שומע. לא, הם בתאונה. אנחנו פנויים, הפצועה מסרבת פינוי, גם הרגיל שהיה בדרך לכאן אין טעם. אין זמן נתפסים עכשיו. טוס. טוס לראשון יגידו. איפה הספר? אופיר, תעזור לי מכאן רגע בבקשה. וואו, כל הבניין תראה. נשרף. זה יפה. 73 איילון. רק על חרב. שומע 73. 73, אתם מבוטלים, תמתינו בבקשה בתחנת ראשון. אבו אקדח ירד. נגיע, אין בעיה. 24 איילון.